מצטרף אלינו עכשיו דוקטור אמיר גבעתי, מומחה אקלים, אוניברסיטת תל אביב. שלום, דוקטור גבעתי. בוקר טוב. נשמע, דוקטור גבעתי, האירועים האלה, אנחנו עוד תאמנו איתך את הרעיון עוד לפני האירוע, כמובן, אבל אי אפשר שלא לפתוח איתו. אירועים כאלה אנחנו רואים כמעט מדי אפיזודת חורף כזאת. נכון, אנחנו באמת עכשיו מתבשרים על המקרה המצער של נפילת עצים, ובאמת הסיפור היום הוא בעיקר רוחות. הגשם יבוא יותר מאוחר, נשעות הערב, נרגיש אותו באמת הערב והלילה, לא לדאוג, הגשם עוד יגיע, אבל באמת הרוחות מאוד מאוד חזקות, אנחנו מדברים על זה כבר כמה ימים, זה שילוב של אוויר קר שמגיע מאירופה, ואוויר חם שמגיע מאזור מצרים, יוצר מערבולת של רוחות, כבר הבוקר נמדדו משאבים של בבית אזור נתניה וחדרה, 88 ועד 90 קילומטרים לשעה, ולמרבה הצער, באמת, בתוך הערים יש לנו ענפים, עצים, שהם באמת מקור סכנה מאוד מאוד גדול. וזה ממש, זה עלול להיות לא האירוע האחרון שאנחנו רואים היום, מחר, במהלך כל האירוע, זה נקרא לו אירוע סופת כרמל. איך בעצם אפשר להיזהר, איך אפשר להימנע מדברים כאלה, עצים שקורסים על מכוניות וכו'? אז באמת הסכנות העיקריות הן מה שאנחנו קוראים נזקי רוח, זה לא רק עצים, צריך לשים לב וגם לחפצים, אנחנו מכירים מקרים מהעבר של מנופים, דודים שהתנתקו, רק בשבועיים האחרונים היו מקרים של רמזורים שקרסו, אז לכן כל מי שנמצא במרחב העירוני צריך באמת לשים לב לכל הדברים האלה שיכולים להתעופף, וזה בעיקר בשעות הקרובות. אם ככה נמקד באמת את הציבור, זה מעכשיו השעות האלה ועד שעות הערב, זה השעות של הרוחות, אז באמת כוחות ההצלה והחירום ומד"א וכבאות והצלה ביקשו, מי שלא חייב להיות בחוץ, כן. בדיוק מהשיקול הזה של רוחות, שבאמת לא יעשה את זה, כי אלה השעות הבעייתיות של רוחות, מהערב נכנסים לנושא של ההצפות, אז באמת אנחנו רואים את התמונות, אנחנו כן. מכירים את האירועים, אני מקווה אתה צופה שלא נראה את זה. אתה צופה שנראה תמונות כאלה גם אחר הצהריים בערב בערים, בתוך הערים? קודם כל אני מקווה שלא, באמת ראינו את ההיערכות, והיא באמת הייתה הפעם בשיא הרצינות, אני חושב שלא, הסיבה היחידה שהאירוע הזה פרוס לזמן רחוק, היום, מחר וביום רביעי, בדרך כלל הבעיה היא שרוב הגשם יורד בזמן קצר, יהיו הצפות, זה לא שלא יהיו הצפות, אני מקווה אבל שזה לא יהיה משהו באמת חריג ונדיר, שיגיע לכמה מטרים, אני מקווה שהעיר תדע להתמודד עם הכמויות, אם באמת לפי הצפי הגשם הזה ייפרס מהיום בערב ועד יום רביעי, אז נוכל לעבור את זה בצורה סבירה, כמובן עם שיבושים ופקקים והצפות, הבעיה העיקרית, שזה קורה בבת אחת, כמו שרוח, מה שנקרא, כן. משב שמגיע בבת אחת. אם הגשם מתמקד בשעות בודדות, אז אנחנו... אז בוא נדבר באמת על הקיצוניות הזאת. כמו שפעם, כשהיינו צעירים, מערכת גשם נפרסה על פני כמה ימים, לא הייתה כמות משקעים גדולה בבת אחת, או שזה הזיכרון מתעתע בנו. אירועי רוח וגשם קיצוניים, כמו שאנחנו רואים עכשיו, רק ילכו ויחריפו במהלך השנים הקרובות בגלל משבר האקלים? כן, את צודקת לחלוטין, ולא סתם עוד אמרו, אבותינו במקורות, תן את הגשם בעיתו, גשם אמור לרדת ככה, לא בבת אחת ולא לא במבול. לאחרונה אנחנו רואים את זה לא רק בתחושה, אלא זה גם מגובה במספרים ובמחקרים. עבודה שאנחנו עשינו עם עיריית תל אביב מראה שאירועי הגשם הקיצוניים עולות בעשרות אחוזים בשנים האחרונות. ראינו את זה כמעט בכל שנה בשנים האחרונות, זה דברים שלא היו בעבר. אם נלך קצת כרחוק, ככה באמת לעולם הגדול, אז מה שהיה בארצות הברית זה משהו שלא קרה אף פעם. הרוח הזאת שהייתה בארצות הברית לפני כשבועיים, אותו טורנדו קטלני, זה תופעה שהם קושרים ישירות למשבר האקלים. אמרתי בתחילת דבריי שזה שילוב של אוויר חם ואוויר קר. אז נכון, תמיד היו סערות, אבל יש לנו גידול בעוצמה. אנחנו רואים את הרוחות האלה, רואים, יש יותר ויותר אירועים קיצוניים. ככל שהגלובוס, העולם מתחמם יותר, אנחנו צריכים לצפות שמצד אחד יהיו יותר תקופות יובש. ורק לפני שבועיים היינו בתקופה כזאת, שריפות בנובמבר ויובש, לפני כחודש, ויותר אירועים קיצוניים, וזה לא טוב, כי זה גורם לנזקים, זה פחות יעיל, והרבה יותר קשה להתמודד עם הפיקים האלה, עם הקיצוניות הזאת. דוקטור אמיר גבעתי, תודה רבה על הדברים האלה, תודה רבה. ולכן, שיעבור בשלום.